מבחני בגרות מערכות חשמל ג' קיץ 97, שאלה מספר 1. נתון מעגל שבציור, בסעיף א' מבקשים לחשב את ערכו של הנגד R4, כך שהזרם בענף AB יהיה 0. בסעיף ב' מבקשים לחשב את ערכו של הנגד R5, אם ידוע שההספק המתפתח על נגד R4 אינו 6 ואט. נפתור את התרגיל. ראשית נחשב את ערכו של הנגד R4, כך שהזרם בענף AB יהיה 0. לפי תנאי גשר וינסטון מאוזן, צריך להתקיים R1 חלקי R3 צריך להיות שווה ל-R2 חלקי R4. נעשה שינוי נושא נוסחה, נקבל ש-R4 שווה ל-R2 כפול R3 לחלק ל-R1. נציב את המספרים. R2 נתון לנו 9 אום כפול R3 4 אום לחלק ל-R1 6 אום. נעשה את החישוב ונקבל ש-R4 צריך להיות 6 אום. בסעיף ב' מבקשים לחשב את נגד R5 אם ההספק על נגד R4 אינו 6 ואט. נסרטט את המעגל שווה ערך לחישוב. יש לנו R1 עם R3 במקביל, ובטור אליו נמצאים R2 ו-R4. R5 נמצא בטור ל-R1 עד R4. לכן עכשיו, מתוך הנוסחה P שווה ל-V בריבוע חלקי R, נוכל לחשב את V4. המתח של נגד R4 יהיה שווה לשורש של P4 כפול R4. נציב את המספרים. נתון לנו שההספק הוא 6 ואט, וההתנגדות חישבנו בסעיף א' 6 אום. לכן, המתח הנגד R4 יהיה 6 וולט. המתח הנגד R4 הוא גם המתח של נגד R2. לכן הזרם דרך נגד R2 יהיה שווה לפי חוק אום ל-V2 חלקי R2. זה יהיה שווה ל-6 לחלק ל-9, וזה ייתן לנו 0.67 אמפר. הזרם בנגד R4 יהיה שווה ל-V4 חלקי R4, יהיה שווה ל-6 וולט לחלק להתנגדות 6 אום, וזה יהיה שווה ל-1 אמפר. עכשיו נוכל לחשב את הזרם הכללי I-Total שמוציא מקור המתח E. I-Total יהיה שווה ל-I2 ועוד I4. זה יהיה שווה ל-0.67 ועוד 1, זה ייתן לנו 1.67 אמפר. מצד שני נוכל לחשב את R-Total. R-Total שווה ל-E חלקי I-Total, כלומר זה שווה ל-12 וולט מתח המקור, חלקי הזרם הכללי שחישבנו 1.67 אמפר, זה ייתן לנו סך הכל 7.2 אום. R-Total גם שווה ל-R5, ועוד R1 שנמצא במקביל ל-R3, ועוד R2 שנמצא במקביל ל-R4. נציב את המספרים. R-Total 7.2 אום שווה ל-R5 שהוא הנעלם שלנו, ועוד R1 במקביל ל-R3, כלומר 6 במקביל ל-R4, ועוד R2 במקביל ל-R4 שזה 9 במקביל ל-6. נקבל מתוך זה, זה שווה ל-R5, ועוד 6 במקביל ל-R4 נותן לנו 2.4 אום, ו-9 במקביל ל-6 ייתן לנו 3.6 אום. לכן בסך הכל יצא לנו ש-R5 שווה ל-7.2 פחות 2.4 פחות 3.6. זה ייתן לנו ש-R5 שווה ל-1.2 אום.